למען האמת, ככה ממש פה בסוף הרחוב, אני גדלתי ברבנו תם 8, מי שמכיר, ליד הבתי כנסת. הלכתי לבתי ספר אוסישקין, קלמן ורוטברג. למדתי באוניברסיטה העברית, תואר ראשון בכלכלה במנהל עסקים, תואר שני במנהל עסקים ותואר ראשון במשפטים. ב10 השנים האחרונות אני עובד כעורך דין שוק ההון, עורך דין מסחרי. עבדתי בכמה משרדים גדולים, וקסלר ברגמן, עבד מגריזו בנקל, מי שמכיר. קיבלתי בלקוחות גדולים שעובדים בכל העולם. אני דירקטור בקרן קיסריה. מי שמכיר, לקיסריה אין מעמד מוניציפלי, אין דבר כזה עיריית קיסריה. הקרן למעשה מנהלת את ענייני העיר. אני יושב ראש ועדת ההשקעות של הקרן, סדר גודל של 800 מיליון ש"ח שאנחנו מנהלים את ההשקעות. וב5 השנים האחרונות אני מכהן כחבר מועצה בעיריית רמת שרון. בתחילת הקדנציה וברובה הייתי היחיד באופוזיציה, מה שאמר שאני מכהן בסדר גודל של, מישהו ספר לי 26 ועדות. לפי החוק בכל ועדה צריך להיות נציג לאופוזיציה. כשיש אחד באופוזיציה אז הוא מכהן בכל הוועדות, כולל יושב ראש ועדת ביקורת, רב מנהל של אגודת הספורט. הייתי בכל הוועדות של העירייה ב5 השנים האחרונות. אני מתמודד מטעם סיעת בית. זו הפעם השלישית שסיעת בית מתמודדת לבחירות לעיריית רמת השרון. סיעת בית זו סיעה שהוקמה על ידי תושבים. כל מיני קבוצות של תושבים וכל מיני מאבקים מוניציפליים שהיו ברמת השרון, שהרגישו שכשהם מנהלים את המאבקים בשכונות שלהם, ברובעים שלהם, אבל הם לא חלק מהמשחק הפוליטי, הם לא נמצאים בתוך החדר שבו נסגרים הדברים, אז מספרים להם סיפורים לפני ומוכרים להם תירוצים אחרי, אבל הם לא יכולים להשפיע ברמות שהם יכולים. אני הייתי פעיל מאוד בירושלים, אני למדתי בירושלים, הייתי פעיל ברמה הארצית, עבדתי עם ציפי לבני, הייתי דובר אגודת סטודנטים, הייתי סגן עורך אתר בספורטל, עשיתי כאלה דברים, ואני הייתי פעיל בוועדי הורים. כל הדברים האלה נתנו לי את ההבנה שהרבה מאוד ממה שקורה איתנו ביום יום נקבע פה בבניין העירייה. שניצן הורוביץ הכריז שהוא עוזב ורוצה לעזוב את הכנסת כדי להיות ראש עיריית תל אביב, הוא אמר שכשהוא יושב בירושלים אז אנחנו חוקקים המון חוקים, אבל תכלס ההשפעה על היום יום של האנשים זה בעירייה. אני מאוד הזדהיתי עם הדברים שלו. אז זה המקום שבו אני מישהו שחולם אולי להיות בירושלים, מוצא את עצמי מאוד אוהב תעשייה מוניציפלית, וב5 השנים האחרונות זה מה שעשיתי. ומאוד נהניתי מזה, ואני עומד פה היום לפניכם ומבקש מכם את האמון שלכם בשביל להיות ראש העיר ולהיות זה שבאמת מחליט וקובע ומוביל ביום יום את מה שקורה ברמת השרון. אני אדבר על 3 נושאים מרכזיים מבחינתי. אני אשמח אם תיתנו לי ככה לרוץ איתם, ואני אשתדל לעשות את זה לא ארוך מדי, ובסוף ככה נפתח את זה לשאלות ותרגישו חופשי לשאול כל מה שאתם רוצים. אבל אני כן ארצה שככה לכל האורך, ובכלל כשאתם חושבים מה אתם עושים בבחירות האלה, איך אתם מחליטים, אני רוצה שככה תשימו על עצמכם בראש כמה שאלות קטנות. אחד, איזה רמת שרון אתם רוצים לראות? אני גדלתי ברמת שרון מסוימת, רמת שרון יחסית מאוד שקטה, מאוד צנועה. איציק נבחר בפעם הראשונה לטיקט של מושבה קטנה. ואני רוצה שתחשבו איזה רמת שרון אתם רוצים לראות. כל שאלה שתשאל זה שאלה אחת. שאלה השנייה זה מה זה לנהל ומה זה לתחזק. אני תפיסת העולם שלי אומרת שלשפץ מדרכות זה לתחזק. ואני אנסה להראות פה כמה דוגמאות של מה זה לנהל. וסדרי עדיפויות כמובן, שכשאני חושב שלתת המון מיליונים טובים לקבוצת כדורגל בוגרים, שאני במקביל מקצץ מאגודת הספורט, שזה חוגים של הילדים שלנו, אני חושב שזה דוגמה לסדר עדיפויות לקוי. כשאני בא ואני מבקש מכם את הכל, אני בא לבקש מכם את הכל כי אני חושב שאחרי 5 שנים האחרונות, עם זה שישבתי באמת ב20 ומשהו ועדות בעירייה, וליוויתי כמעט את כל התהליכים שקרו ברמת השרון ב5 השנים האחרונות, בתוך החדר. ואחרי שישבתי עם כל מנהלי אגפים ברמת שרון, בהיכרות שלי איתם, עם מעולה והכל,
ועם כל התושבים שישבתי, אני מגיע לבחירות האלה. אני מאמין כבן אדם שהכי יש לו את הכלים ואת הידע והניסיון